בעזרת השם, אנחנו בפרק שלישי בשערי תשובה. ודע כי לפי גודל המצווה יגדל עונש מי שיחדל לעשותה, אף על פי שאינו עושה מעשה בהפרתה. כמו שמצינו במצוות הפסח ובמצוות המילה, שהן מצוות עשה ויש בהן כרת. אז יש לפעמים שאדם מבטל מצוות עשה ויש לו עונש גדול מאוד, דוגמה מצוות פסח, מצוות מילה, זה מצוות... תודה רבה רב נתן. לא, תודה, שם שמריך, תודה רבה. שמי שמבטל את המצוות הללו, הוא חייב עליהם כרת. אז אפילו שהוא אומר, אני לא קמתי ועשיתי משהו רע, אני לא קמתי ועשיתי, אני ישבתי ולא עשיתי. אבל השב ואל תעשה שלהם חמור מאוד, לפי גודל הביטול, זה מצינו בקורבן פסח ובמצוות מילה. ודע כי המעלות העליונות, דרך אגב, במילה, אם אדם לא מלא אותו, אז הוא צריך למול את עצמו. זה לא שהוא פטור מזה. זה לא רק על אבא שלו. אבא שלו מקיים את זה ביום השמיני. אבל אם הוא לא, אם לא קיימו בו את זה, אז הוא צריך למול את עצמו, לדאוג שהוא יהיה מעול. יש אנשים היום שבאו מכל מיני מדינות, שיש ארגון ממש שמעל אותם. יש ארגון שהולך אפילו עד מקומות נדחים, של מועלים צדיקים, במסורת נפש הולכים מעלים אותם. אומר לנו הרב, ודע כי המעלות העליונות נמסרו לנו במצוות עשה כמו מעלות הבחירה. ובחרת בחיים ומעלות תלמוד תורה שנאמר ודיברת בם, ומעלות לכת בדרכי השם שנאמר והלכת בדרכיו, ומעלות שלמות הביטחון שנאמר תמים תהיה עם אדוני אלוהיך, ומעלות התבונן בגדולת השם שנאמר וידעת היום והשבות אל לבביך כי אדוני הוא האלוהים. ודוד אמר, אדוני משמיים משקיף על בני אדם לראות היש משכיל דורש את אלוהים, ומעלות זיכרון חסדיו התבונן בהם שנאמר וזכרת את כל הדרך ונאמר וידעת עם לבביך כי כאשר ייסר איש את בנו אדוני אלוהיך מייסריך. ודוד המלך אמר והתבוננו חסדי אדוני ונאמר כי חסדיך לנגד עיניי, ומעלות הקדושה שנאמר והתקדשתם והייתם קדושים והייתם קדושים, ומעלת העבודה, כן נזבות, שם שמות, ומעלת העבודה שנאמר אותו תעבוד, ומעלת העירה שנאמר את אדוני אלוהיך תירה, ומעלות האהבה שנאמר ואהבת את אדוני אלוהיך, ומעלות הדבקות שנאמר ובו תדבק. לכל אחת מהנה כמה מדרגות כאשר יתבהר בעזרת השם. ובעבור המעלות הללו נברא האדם, שנאמר כל הנקרא בשמי ולכבודי ברטיב, ומה תקוות הנברא אם לא ישים עמל נפשו ועיקר עסקו בדברים אשר נברא בעבורם. אז אומר לנו כאן הרב עכשיו מצוות עשה שבלעדיהם התורה, אי אפשר לקיים את התורה ואדם לא יכול להגיע לשום מעלה. כלומר שאלה מצוות שהן יסודיות בדת, מצוות עשה. כן, הרב פה מדגיש לנו שיש לפעמים מצוות עשה שהן חמורות מאוד מאוד, שבם תלוי כל עיקר היהדות של האדם. כמו שאומר, מעלת הבחירה ובחרת בחיים, ותלמוד תורה שנאמר ודיברת בם, אדם בלי תורה מה הוא שווה? מה הוא יכול לעבוד את השם בלי תורה? וכולי, כל מה שהרב מנה לנו כאן, מעלות של ללכת בדרכי השם, שנאמר והלכת בדרכיו, שזה כולל מלא דברים. ביקור חולים, גמילות חסדים, ניחום אבלים, לשמח חתן וכלה, כל הדברים כלולים במצוות והלכת בדרכיו. שלמות הביטחון, שנאמר תמים תהיה עם השם אלוקיך. כל הביטחון תלוי במצוות עשה הזאת. אנחנו רואים פה מצוות עשה שהכל תלוי בהם. ידיעת השם יתברך וידעת היום ושובות אל לבביך, כי השם הוא אלוקים. אז אנחנו רואים שיש מצוות עשה שהמדרגות שלהם עצומות. והנה נתבהר בתורה עונש ביטול המצווה שנאמר ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת. לעשות אותם, אמר לעשות אותם יורה כי זה נאמר על ביטול מעשה המצוות. אז אנחנו רואים שגם מי שמבטל מצוות עושה, אז חס ושלום הוא בארור. כי התורה אמרה לנו ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם. אז מי שמבטל את מעשה המצוות, שזה מצוות עושה, אז חס ושלום הוא בארור.
עוד אומר לנו הרב, ודע כי נתחייב הנברא להיות ציר נאמן ועבד משכיל בכל מלאכת עבודת אדוניו. והפועל הנאמן יהיה מהיר במלאכתו וישגיח על מלאכת הפועלים חבריו. ועיניו על דרכיהם לראות אם באמונה הם עושים. ויזהירם ויודיעם את המעשה אשר יעשון כי חפצו או רצונו אשר תעשה מלאכת אדוניו ולא רמייה. על כן יחזיק ידי עושה המלאכה. ואמרו רבותינו זכרונם לברכה בירושלמי סוטה, ארור אשר לא יקים, אדם שלמד בשנה ולימד לאחרים וקיים את התורה ויש בידו כוח להחזיק ידי העוסק בתורה ובמצוות ולא יחזיק, הרי הוא בכלל ארור אשר לא יקים. כן, אז יש לנו קודם כל, אומר לנו הרב, שאדם צריך להיות ציר נאמן ועבד משכיל בכל מלאכת עבודת אדוניו. מה הכוונה? שאדם יהיה מגדיל ראש, אדם לא יסתכל רק על העבודה שלו. לפעמים אדם מסתכל רק על העבודה שלו. אבל צריך להסתכל על הסובבים אותו, על על חברים שלו. אם הוא רואה דברים לא מתוקנים, אז יפנה אליו בצורה מכובדת, בצורה שלא יבייש אותו, ויאמר לו למה ככה וככה, כדי ליישר את חברו בעבודת השם. כמו שעבד נאמן למלך, הוא כל הזמן חושב שיהיה נחת רוח למלך, שהעבדים גם כן לא יתרשלו. ככה אנחנו, עבדי השם יתברך, צריכים תמיד לשים עין שלא יהיה התרשלות גם מצד אנשים אחרים. עוד אומר לנו הרב, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת. יש אדם שיכול ללמוד ולשנות וללמד לאחרים ולקיים את התורה, אבל יש בו כוח להחזיק את לומדי התורה ולא מחזיק. אז זה חס ושלום בכלל ארור. והפוך, איזה ארור? ארור אשר לא יקים. והפוך, אם הוא מחזיק תורה, אם הוא עוזר לתורה, אז ברוך אשר יקים את דברי התורה הזאת. הוא בתוך ברוך. אז זה גם כן מהמצוות הללו. וזה גם מצוות עשה. מצוות עשה להקים, להקים את התורה הקדושה. אומר לנו הרב, ומין המצוות החמורות שלא לדון בערכאות של עובדי עבודה זרה. שנאמר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לפניהם ולא לפני עובדי עבודה זרה. ופושלים משלל קשלו בה, וכבר הקדמנו לדבר על דרכי המוות הנמצאים בעבירה זו. אז זה מי שהולך ישר לבית משפט של דינים שהם לא כדיני התורה. מי שדן, מזמין את חברה שלו ותובע אותו לבית משפט, אז הוא גם כן חס ושלום, השם ירחם, הוא הולך בדרך, כתוב, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כלומר, זה מצוות עשה. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, תשים לפניהם ולא לפני עובדי עבודה זרה. אז זה עוד מצוות עשה שיש בה דרכי, אומר לנו, דרכים חמורות מאוד הרב, מי שעובר עליה. לכן אדם, כל הזמן, לפני שהולך לבית משפט, אז לא ילך לבית משפט, ילך קודם לדיין, ולפעמים שאין ברירה, הדיין אומר לו, מותר לך ללכת לבית. אני בטוח שהבן אפילו שיהיה רשע, הוא רשע, בן אדם רשע, אלים, שתוקף, נותן מכות, הוא עושה נזקים, נזקים כספיים. אני הולך לבית דין לפני, אפילו שהמשטרה בתוך הסיפור הזה, המשטרה, או שהעבר, אפשר ללכת לבית משפט, צריך לשאול את הדיין. בבית דין הוא לא יושב כסף, זה בטוח, בבית דין לא יכול להוציא ממנו. כן. רק בית משפט. אז לפעמים הדרך... הוא גרם נזק למחמה התקינה. אז בדרך כלל הדיינים שהם רואים דבר כזה, אז הם מתירים לו. הם אומרים לו, תלך לבית משפט. אז חייבים לזמן אותו קודם לדין טוב. האדם צריך ללכת קודם כל לדיין, להגיד לו את המציאות. ואז הדיין, שהוא רואה את המציאות, אז לפעמים הוא רואה שאין ברירה אלא בית משפט, אז הוא נותן לו את האפשרות הזאת. כדי לגדור את ה... את הפרצות של האנשים האלה. אבל צריך תמיד להתייעץ עם החכם, עם הדיין. ועל ביטול מורה אב האם שהיא מצוות עשה, שנאמר ארור מקלה אבי ואימו. עניין מקלה שמזלזל בכבודם ומפר מוראם. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, איש אימו ואביו תיראו, איזהו מורה אב לא יושב במקומו ולא סותר את דבריו ולא מכריעו. אז זה ביטול מורה מצוות, מורה אביהם. אדם צריך שיהיה לו יראה מאביו ואימו. איש אמו ואביו תיראו.
ואדם שמפר את מוראם, כתוב, ארור מקלה אביו אמו. מה זה מקלה? מקלה זה לשון מקל. מקל את כבודם של אביו אמו. מקל, מזלזל בכבוד שלהם. אז אומר, זה, חס ושלום, אם אדם מזלזל בכבוד הוריו, אז הוא נכנס לארור. עכשיו אומר לנו, מה זה מוראו ההם? לא יושב במקומו, ולא סותר את דבריו ולא מכריעו. אבא שלו אמר משהו, הוא לא יגיד לו, אבא זה לא נכון, וגם לא יושב לו במקום, וגם לא מכריעו. אם אבא שלו, יש לו ויכוח, לא יגיד, הוא צודק, הוא צודק. אבא שלו זה אבא שלו, צריך לשתוק. גם אמא שלו אותו דבר. ומצוות תפילין ומצוות מזוזה, מצוות עשיהן, ואינן בכלל קבלת מלכות שמיים. כי על כן נכתבו בפרשת שמע ישראל. ותוכל להתבונן מזה על העונש המבטל מצוות אלה, כי הוא שובר עול, מנתק מוסרות. וכבר הקדמנו לדבר על המצוות האלה, ועל מצוות ציצית אמרו רבותינו ז"ל, שהציצית מוספת קדושה, שנאמר למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי ואיתם קדושים לאלוהיכם. וגם כי אין מצוות ציצית זולתי על מי שיש לו בגד של ארבע כנפות. ואם אין לו בגד כזה, אינו חייב לקנותו. אף גם זאת אמרו רבותינו ז"ל במנחות, כי ענוש יענש ליטות בצרה. על דבר אשר לא חמד בלבבו יופי המצווה ושכרה לבעבור סבב פני דבר חיובה עליו ולקחת לו בגד שיש לו ארבע כנפות לעשות בו ציצית על כנפיו. אז כאן אומר לנו הרב, הנה עוד מצוות עשה שעיקר התורה תלויה בהם, מצוות תפילין ומצוות מזוזה שכתוב בהם פרשת שמע ישראל, פרשת שמע, שאדם מקבל עליו עול מלכות שמיים במצוות הללו. ואם אדם מבטל אותם, אז הוא מנתק את העול, שובר את העול ומנתק את המוסרות האלה. אז כמה חמורות המצוות הללו. ומצוות ציצית, ציצית היא מוסיפה קדושה לאדם, מוסיפה לאדם קדושה, שנאמר, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים. מכאן למדו רבותינו שהציצית מוסיפה קדושה לאדם. אבל, אומר לנו הרב, אגם שאין מצווה ציצית זולתי על מי שיש לו בגד של ארבע כנפות. היום מי הולך עם בגד של ארבע כנפות? אף אחד לא הולך עם בגד של ארבע כנפות. אז היינו אומרים, בסדר, לא חייבים ציצית, לא צריך. ציצית. אז ציצית שאנחנו הולכים לבית כנסת, שמים במיוחד בגד. אז אומר לנו הרב, לא, אדם משתדל לקחת על עצמו כל הזמן ציצית של ארבע כנפות. לקנות, לחייב את עצמו. לקנות בגד של ארבע כנפות, מצויצת כהלכתה, ולמה? אומר לנו שכתוב במסכת מנחות שבעיתו צרה מה שיציל את האדם זה המצווה הזאת של ציצית. שאדם בשעות של צרה, שמידת הדין מתוחה, שיש לא עלינו מלחמות, כל מיני דברים כאלה, מה יכול להגן על האדם? המצווה הזאת של ציצית שהוא לקח על עצמו ועשה לעצמו חיוב, שהוא חייב את עצמו בה. חוץ מזה שהוא זוכה לקיים כל רגע ורגע מצווה, שיש עליו ציצית, מצויצת כלכתה, אז כל רגע ורגע יש לו מצווה. לפחות ביום. אומרים שמצווה ציצית היא לא בלילה, אבל גם בלילה אומרים חכמים לישון איתה אפילו. מי שיכול לישון איתה, עוד יותר טוב. ודע כי הירא את דבר השם יחמיר וידגדג וישים נפשו בכפו על מצווה קלה כמו על החמורות. כי לא יבינו לאשר המצווה הזאת קלה לעומת החמורות, אך יבינו לגדולת המזיר עליה יתברך. ופקח עיניך היטב לראות כי העיקר הנכבד הזה נתבאר בתורה, כי נכתב על מצוות הקימה מפני הסיבה, כמו שנכתב על מצוות מורה אביו ואימו שמירת השבת, אני אשר. אז כאן אומר לנו הרב, שאדם לא יעשה חשבון אף פעם. זה מצווה קלה, זאת מצווה חמורה, זאת יצריך דקדק ביותר, זאת לא. אלא אדם יקפיד על כל המצוות, גם מה שנראה קל בעיניו וגם מה שנראה חמור בעיניו. ולמה? כי אנחנו לא מסתכלים על המצווה, אנחנו מסתכלים על המצווה. המצווה, מי ציווה את המצווה? וברגע שאדם מסתכל על המצווה, אז הכל חשוב, לקיים את רצון השם יתברך. ואומר לנו הרב, תראה, פקח עיניך ותראה ראיה לזה. אומר, נכתב על מצוות הקימה מפני הסיבה, כמו שנכתב על מצוות מורה אבי ואימו ושמירת השבת, שזה מצוות חמורות. לקום בפני סיבה, זה מצווה יותר קלה מאשר לשמור את השבת ומאשר מורה אבי ואימו. מה יותר קל?
מה יותר קל? הסיבה, ודאי. ובכל אלה כתוב, אני השם. אני השם שכל דבר שמסור ללב, שאדם יכול לומר, שמה, אני לא התכוונתי, לא ראיתי, מעלים עיניו, בזה נאמר, אני השם, למר לנו, אני השם רואה את הכל. הקדוש ברוך הוא רואה את הכל, תיזהר, אני רואה גם מה יש לך בלב. ואתה רואה שהתורה השוותה את כל המצוות האלה, וכתבה אני השם. ורבות מן המצוות אשר הרבה מן העם נמצאים בדור, קצרי יד מהסוטן, הבנום אל מקום זה, יסוד לכל אחד בספר הזה. ככם נא אליך, עונדם הלוח ליבך. מה זה, מה אומר לנו פה? שיש מצוות שבדור שלנו קצרי יד לעשותן. כלומר, העם רפוי בהם. העם רפוי בהם. אז יש את המצוות הללו, אומר הרב, תעבור עליהם ותתחזק בהם. עונדם על לוח ליבך כדי שתתחזק בהם. למה יש מצוות, כמו שהרב אומר, לדבר לשון הרע, דוגמה, כל מיני דברים כאלה, שאדם לא שם לב, ביטול תורה, ביטול תורה, אדם בקלות יכול לבטל תורה היום. יש כל כך הרבה דברים שמושכים את האדם, עיתונים, תקשורת, כל מיני דברים. בקלות אדם יכול לבטל תורה, שזה עבירה חמורה מאוד. אז כמה אדם צריך לשים את ההתבוננות שלו, להשתדל כמה שפחות לעבור על המצוות, חס ושלום. אז אומר לנו המדרגה השלישית, לאו שניתק לעשה. מה זה לאו שניתק לעשה? לאו שאפשר לתקן אותו על ידי עשה. אמרו רבותינו זכרונם לברכה, לאו שניתק לעשה, אין לו קין עליו, כגון לא תיקח האם על הבנים. שניתק לעשה, שנאמר שלח תשלח. ואף על פי שאין לו קין בידי בית דין, יש בהם שעונשם חמור ונגעת שמיים. ומשפטה ניסה עד שחקים, כגון הגזל, שנאמר ולא תגזול, וניתק לעשה והשיב את הגזלה. ואמרו לו, נחתם גזר דינם של דור המבול, אלא על הגזל, שנאמר, קץ כל בשר בא לפני, כי מלאה הארץ חמס, ואף על פי שהערבה חמורה מן הגזל, מידת עונש הגזל להקריב יומדו, ולהחיש עתידות לו. עוד אמרו, שאה מלאה באבונות, אין מקטרג מכולם כמו הגזל. ואמר שלמה על לב השלום, על אוצרות המרמה והונאה, פועל אוצרות בלשון שקר. אבל נידף מבקשי מוות. פירוש אוצרות המרמה וההונאה, אבל נידף הם, כי אחריתם לכיליון. ועודם ברשותו, צוררים הם לו ומבקשים נפש בעליהם ומסבבים למותו. כעניין שאמר חבקוק עליו השלום, אוי בוצע בצע רע לביתו וגומר. כי אבן מקיר תזרק, וגזל לעני חייבים עליו מיטה בידי שמיים, שנאמר, אל תגזול דל, כי דל הוא, ואל תדכא עני בשער, כי אדוני יריב ריבם וקבע את קובעיהם נפש. פירוש, אל תגזול דל בעבור שהוא דל, ואין עוזר לו. ואל תדכא עני בשער בהחלמה ובביזיון בשער, כלומר ברבים, וכעניין שנאמר, מה לכם תדכאו עמי, ופני עניים תתחנו, כי אדוני יריב ריבם, אחר שאין להם סומך, ומי שיטעון ויריב ריבם, וקבעה את קובעיהם נפש. אחר שהובאת אליו צעקת הדל, לא ייקח ממך ממון תחת הגזלה אשר גזלת. אבל ישל ללא הנפשך, שנאמר כי מה תגוות חנף, כי יפצע כי ישל ללא הנפשו, ונאמר כן אורחות כל בוצע בצע ואת נפש בעליו ייקח. ומי שיציג ויצער אלמנה ויתום, בין בגזל, בין בעונש, שק, בין בהחלמה וכל מיני צער, חייב מיטה בידי שמיים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. וכן הדיינים שיש בידם להציל גזול מיד עושק, ויתום לא ישפוטו משפט מוות להם, שנאמר, כל אלמנה ויתום לא תענון. אם ענה, תענה אותו, כי אם צעוק, יצעק אליי, שמוע, ישמע צעקתו. וחרה אפי והרגתי אתכם בחרב, והיו נשיכם אלמנות ובניכם יתומים. פירוש, והיו נשיכם אלמנות כנגד עינוי אלמנה, ובניכם יתומים כנגד עינוי היתום. מידה כנגד מידה. והמצער כל איש מישראל, אף על פי שלא נכתב בו אנשים האלה,
עובר בלא תעשה, שנאמר ולא תונו איש את עמיתו. ואמרו רבותינו זל בבא במציאה בונה דברים הכתוב מדבר. והוא מעניין הצער והמצוק. מלשון ואכלתי את מונייך את בשרם. ואמרו רבותינו זל, כל השערים ננעלו חוץ משערי הונאה. ובמקום שדיבר הכתוב בעונת ממון, הזכיר שם מכך וממכך. שנאמר וכן תמכרו ממכר לעמיתך, אל תונו, ואמרו גדולה הונאת דברים מהונאת ממון. שזו בגופו וזו בממונו. זו נאמר בה ויראת מאלוהיך, וזו לא נאמר בה ויראת. אז כאן אומר לנו הרב, מה המדרגה השלישית בעצם? לאו שניתק לעשה. אז אנחנו אומרים, אולי הלאו הזה שניתק לעשה, בגלל שאפשר לתקן אותו, אז הוא לאו קל. מה כתוב? לא תיקח האם על הבנים. אתה מצאת כאן ציפור, אז הפסוק אוסר עליך לקחת את האם על הבנים. לקחת את האם מהבנים. אבל מה כן מותר לך? אתה רוצה לקחת את הבנים, אז תשלח את האם. אם תשלח את האם, זה יתיר לך לקחת את את הבנים. ואומר לנו, יש בהם, בלווים שניתקים לעשה, חומרה עד השמיים. דוגמה, גזל. כתוב, ולא תגזול, לא תגזול זלב. איך הוא ניתק לעשה? וישיב את הגזלה אשר גזל. אז זה עשה שמתקן את הגזל. עליו זה גזל, העשה מתקן אותו. אז מה היית אומר? בסדר, אז זה קל. למה זה קל? כי מי שעבר על זה יכול לתקן את זה. אומר לנו, לא נחתם גזר דינם של דור המבול, אלא על הגזל. שנאמר, קץ כל בשר בא לפניי, כי מלאה הארץ חמס. ואפילו ש... אז מה אנחנו רואים כאן? שאפילו מצווה שאפשר לתקן אותה, היא חמורה לפעמים עד מאוד, ומגיעה עד השמיים. זה אמרנו שהרב עכשיו מחזק בעינינו את מצוות העשה, כמה הן חמורות. אומר לנו, אף על פי שבר מינן ערבה חמורה מן הגזל, אומר, העונש של הגזל ממהר לבוא. העונש של הגזל בא יותר מהר. אפילו שהעונש על, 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 על עבירות של הראיות הוא חמור מאוד, אבל העונש של הגזל עוד יותר, הוא בא עוד יותר מהר. שנאמר, שאה מלאה אבונות, אין מקטרג בכולם כמו הגזל. וגם שלמה המלך צעק על, על העניין הזה של, של הגזל, וחבקוק הנביא. ואמר לנו, חבקוק הנביא, אל תגזול דל כי דלו. מה תאמר? תאמר, תשמע, אני הזה, אין מי שיגן עליו, אין לו עורך דין, אז אפשר לגזול אותו. ואומר לנו, אל תגזול דל כי דלו, אל תגיד בגלל שהוא דל, אני אגזול אותו. ואל תדכה אני בשער, הכוונה אל תעליב אותו, אל תבזה אותו, זה נקרא הונאת דברים. כי השם יריב ריבם וקבע את קובעם נפש. הקדוש ברוך הוא בעצמו מטפל בהם, באלה שמציקים להם, והוא דורש מהם נפשות, לא סתם נפשות הוא דורש מהם. וכן הדיינים צריכים להציל עשוק מיד עושקו, אם הם רואים שיש עינוי הדין, אם יש מענים את היתום או את האלמנה, הדיינים צריכים להיכנס לתמונה ולעזור להם. ואם לא, חס ושלום, כתוב בפסוק דברים נוראים, חס ושלום, שהוא בעצמו, אשתו חס ושלום הופכת לאלמנה ובניו ליתומים. למה? כנגד עינוי היתום, מידה כנגד מידה. ועוד אומר לנו הרב, המצער כל איש מישראל, אף על פי שלא נכתב בו אנשים האלה, עובר ולא תעשה, שנאמר ולא תונו איש את עמיתו. ואמרו רבותינו זל, מחילה, עובר ולא תעשה, ולא תונו איש את עמיתו, לאו. ואמרו רבותינו זל בבא במציאה, בונה דברים הכתוב מדבר, שהוא מצער את חברו בדברים. אומר לו כל מיני דברים, כל מיני העלבות, כל מיני דברים כאלה, השם ירחם. והנשך והריבית, יש בהם לא תעשה, שנאמר, אל תיקח מאיתו נשך ותרבית. וניתק לעשה, שנאמר, וחי אחיך עמך. פירוש, אם לקחת מאיתו נשך ותרבית, השב תשיבם לאחיך, למען יחיה עמך. ועונשו חמור מאוד כל זמן שלא תיקן המעוות, שאינו בא לתחיית המתים, שנאמר, בנשך נתן ותרבית לקח וחי לא יחיה. ופרשו רבותינו זל, על עניין תחיית המתים, כי אין הנותן כספו בנשך ותרבית חייב מיתה. ואמרו רבותינו זל, כי מי שיש בידו עוון הריבית, אין מלאך מליץ מלמד עליו זכות. וזהו שנאמר וחי,
בלשון שאלה ותמיהה, יש מליץ שנותן פקידתו לחיות, כולם יענו ויאמרו לא יחיה. לכן אנחנו רואים פה גם עוד לב שניתק לעשה. כתוב, אל תיקח מאיתו נשר ותרבית, שאתה מלווה לחבר או למישהו, אל תיקח ממנו ריבית. והוא ניתק לעשה. אם לקחת ריבית, אתה יכול לתקן את זה, איך? וחי אחיך עמך. אם לקחת ממנו נשר ותרבית, תחזיר לו את זה. אתה יכול לתקן את זה על ידי מצוות עשה. אבל מכל מקום אומר לנו, זה עונש חמור מאוד על מי שלא תיקן, מי שלא מתקן את זה. אז הוא חס ושלום לא קם בתחיית המתים. אז אנחנו רואים עוד עונש, עוד מצוות עשה, עוד מצוות לא תעשה שאפשר לתקן אותה עם עשה, שהיא חמורה מאוד. ראינו את הגזל שהוא מקטריק בראש, ראינו את הריבית שגורם לאדם שלא יקום בתחיית המתים. עכשיו אנחנו עוברים למדרגה הריבית. לאו שאין בו מעשה, אמרו רבותינו זל בסנהדרין, לאו שאין בו מעשה, אין לוקים עליו. ומפורש בדבריהם זל, כי לאו שאין בו מעשה, חמור מן הלאו שניתק לעשה. אז מצד אחד, לאו שאין בו מעשה, לא לוקים עליו. למה הוא לא עשה מעשה? ומצד שני, הוא חמור מהלאו שניתק לעשה. הוא יותר חמור מלאו שניתק לעשה. כי אותו אי אפשר לתקן. לאו שניתק לעשה, אפשר לתקן. עכשיו, אומר לנו הרב, מה זה לאו שאין בו מעשה? יש באזהרות לאו שאין בו מעשה, אזהרות תלויות בלב. מעין בלשון ומעין בקפיצת יד וימנע מן המעשה. וכן יש עבירות שאין בהן מעשה, תלויות בחוש השמע ובחוש הראות, וראינו רבים מבני אדם שכחו רבות מהם. ויש אשר ידעו ואינם נזהרים בהם מפני שאינן תלויות במעשה. כי העבירות תלויות במעשה כמו אכילת החלב והדם והנבלה והטריפה. אין הדבר קרוב להיכשל בהם כמו העבירות הנעשות במחשבה ובלשון ובשבט מן המעשה. על כן ראינו לזכור מקצתן, להזכיר ולהזהיר אשר לא ידע להיזהר, ולא בנו להאריך בהן, זולתי לרמוז עליהן, להיות לזיכרון לשווה פשע. עכשיו הוא נותן לנו את האזהרות התלויות בלב, שזה לאו שאין בו מעשה. ישמר לך פן תשכח את אדוני אלוהיך. ואמרו רבותינו זל, כל מקום שנאמר ישמר פן ועל, הרי זה לא תעשה. לא כתוב לא, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנף. פה זה לאוים שכתוב בהם ישמר, או פן תאמר בלבביך, קרבה שנת השבע וכו'. כן, דרך אגב צריך לעשות פרוזבול, מי שיש לו שאלווה לאנשים, זה כבר סוף שנה. וגם על, כל אלה מצוות לא תעשה. הרי זה לא תעשה. הוזרנו בזה לזכור את השם יתברך בכל עת. וחייב האדם להשתדל לקנות לנפשו תמיד ההנהגות המחויבות מן הזכירה. כמו היראה והצניעות וקישוט המחשבות ותכסיס המידות, כי זרע הקודש השיגו כל הנהגה נבעה והמעתירה בעליה מזכירת השם יתברך. כמו שנאמר, באדוני יצדקו ויתהללו כל זרע ישראל. אז אומר לנו, ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. צריך אדם, צריך תמיד לזכור את השם יתברך בכל עת. כל מצב יראה את השם יתברך לנגד עיניו. ועם ההנהגות, וצריך לנהוג, לקנות לנפשו, תמיד ההנהגות המחויבות מן הזכירה. כמו היראה והצניעות, שאדם יודע, כמו שהרמ"א כותב לנו בסעיף א', בסימן א', הרמ"א כותב לנו שאין האדם מתנהג בשעה שהשם יתברך, כאילו שהוא לא רואה את השם יתברך רואה אותו, לבין שהוא רואה שהשם יתברך רואה אותו. שאדם יודע שהשם יתברך רואה אותו בכל רגע, אז הוא קונה את העירה ואת הצניעות. וזה המצווה הזאת. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. ועל ידי זה הוא מקשט את המחשבות. ותכסים את המידות. כבוד מורנו ורבנו. מורנו ורבנו.